השמיים הם שלי, כאן אני מרגיש כמו שאני רוצה לחיות, רוצה להיות בין התקוות שמשתנות. כאן השמיים הם שלי, כאן סיפרתי את סיפור חיי, כאן אני נושם את אוהביי, להתאכזב, להתעצב ולנצח כל כאב. כאן סיפרתי את סיפור חיי, רק השמיים מעליי יודעים קצת לפניי לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר געגועים מתוך ליבך הם בי תמיד נוגעים, זה מבלב ישר ללב, מבטים מתוך עינייך אותי המרגשים, אותך אוהב עד כן, אוהב אותך צוחקת לא בוכה, מאושרת לא תמימה, כמה אהבה יש בנשמה, גם כשאת בוכה את כל כך יפה, כמה אהבה יש בך נשמה. אני רוצה אותך, הלילה רקיע ורעד האדמה מהר להר, משק ברזל את האוויר הפגיע, כשהשריון נכנס אל המדבר, ובקר עקו מכל צריח, התותחים פתחו בהרעשה, המקלעים ירקו ברזל מבטיח, את הסדיר עשיתי לא בחטיבה 7 בגדוד תותחנים מ-73 עד 76, כולל יום כיפור, באזור הדרום, בסיני. חתמתי קבע בשנת 79 בתור סמל רכב בגדוד 77 עוז, ומאותו יום לא עזבתי את הגדוד, שירתי בסביבות 25 שנה בגדוד, כולל כל המלחמות שהיו שם, בתור קצין רכב, ועברתי לחטיבה 7. עד היום, כולל עכשיו, כל שנה אני תורם 3 חודשים, 4 חודשים, כמה שניתן, לשרת במילואים בחטיבה 7 או בגדודים. האהבה של בעלי זאת חטיבה 7. אמנם אני איש תואר שונה,
אבל חטיבה 7 זאת אשתו השנייה. יש לציין. במלחמה 7 התמדה וגשם 7 סהר ברמה 7 התדה מלשת עד החטיבה השמש לא עמדה אז דום ממעל היה לחם בתופת שכזאת בתוך אבק עשן שרפות בו יער זרמו שיון פלדה ולבבות מדבר סיני נקרא במין חזית נגדים כמוהו קשה למצוא. בחור שכל הזמן מסתלבט, לא עובד, מטייל, מבקשים ממנו עזרה, הוא לא עוזר. זה נגד מיוחד, אין נגדים כאלה שלא עוזרים כל הזמן. אבל לא ברצינות, בוכריס זה באמת בחור יקר שתורם ונותן, וממש כיף להיות בקטע של להיות איתו תמיד, בכל מקום, בכל מצב, תמיד הוא פותר בעיות. אני באתי לגדוד באוגוסט 81 לרמת הגולן, ובין שאר אנשים פגשתי את בוכריס. אחד שמתרוצץ בגדוד, עם נעליים לא מצוחצחות כמובן, וחצי מגולח. אבל עם מחסן צמיגים שיכול להחליף את העתודה האסטרטגית של היחשן. ועם צעקות מפה ועד ההודעה חדשה, אבל המערכת עובדת. היה קצין רכב בה"א הידיעה, בחור מקסים, אנושי, סבלני. כל משימה שהטלתי עליו ידעתי שהוא יעשה אותה על הצד הטוב ביותר, ולפעמים באובר מוטיבציה. לדעתי הרבה שנים בגדוד הזה לא ישכחו אותך, ואני גם בטוח שאתה לא תשכח את הגדוד. נראה לי אפילו באיזה יום תחזור. בוכריס הוא יותר מקצין רכב. בוכריס זה מחלקת רכב ומחלקת חט"ג מחוברת ביחד באיש אחד. איש יקר מאוד, איש שאהב לעבוד ואוהב לעבוד, השקיע את הנשמה שלו בגדוד, ואת זה ראינו לאורך כל הזמן. וכשאומרים שהגדוד נמדד באנשי הקבע שלו, אלה הם אנשי הקבע, אלה הם עמוד התווך של הגדוד. עם פרדסים עוד משקים אותך בריח, עם בלילות אתה שיכור מן הירח, עם רוח מרחבים בצווארך תמיד נושבת, יש לך קוצים במקום שבו נהוג לשבת, זה סימן שאתה צעיר, כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. שפת הים עוד רגילה לסנדליך, אם לפעמים אתה יוצא עוד מכליך, עם טיפ-טיפה חוצפה מן הנשמה שלך לא פגע, ואם בינתיים לא קראו לך להגע, זה סימן שאתה צעיר, כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. זה סימן שאתה צעיר, כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. אם עוד מושכים אותך שירים וגם גיטרה, אם צועקים לך זה נוער, זה בררה, ואם עוד בחורות ברחוב עושות אסוננו בא ומתקרבנו יאיש. אז בואו נפתח במתמודד הראשון, גבר אמיתי. אתה נראה בכל דבר בסדר, כי אתה יודע לרקוד ולהתנועע. הכוונה נכונה, תראה פשוט טוב בכל סגנון. ואתה חתיך, אז אני אעביר אותך. עכשיו בואו נראה איך יעבור את מבחן הסולו שלו.
יאללה, אח שלי, איך על זה בגדול? מאוד הפתיע אותי בסולו הזה. בסולו, זה העניין. מאוד הפתיע אותי. הביא סולו מדהים. קיצר, התקבלת לתוכנית שלנו. אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים. מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות שנה תחלוף. אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים. כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים. כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף. בכל דמעה שעוד תרד יגיע צחוק. וזה הרגע הנה בשער. מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה. ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה. זה רחוק אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה שמחכה לך. תכתוב אותה כפרי בשל, ואז תנוח תרדם בצל. וזה הרגע הנה בשער. מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה. ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וזה הרגע הנה בשער. מה תביא את הרוח, מה ימיס. אחרי לחטיבה 7 ולגדודים שישמרו על הכשירות של הכלים ושימשיכו בתעסוקה כמו שמוגדר להם וישמרו על המדינה, ואני סומך עליהם ואני אמשיך איתכם. חטיבה 7 זה החיים שלי, פשוטו כמשמעו, אין לי משהו אחר להגיד. סיפרתי את סיפור חיי, כאן אני נושם את אוהביי, להתאכזב, להתעצב ולנצח כל כאב. כאן סיפרתי את סיפור חיי, רק השמיים מעליי יורדים קצת לפניי. לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר, נתעורר מחר. רק השמיים מעליי.